זה, מישהו הראה לי את זה אתמול בערב, שמישהו העלה תמונה של, מישהו העלה תמונה של לביאה כזו רובצת על סלע, והעביר מסר. היא מרגישה נפלא כשהיא רובצת על הסלע, כי כשהיא רובצת היא גם לביאה. נכון היא לביאה. גם בן אדם שגונב, הוא עדיין בן אדם, אבל שגונב. אז זה שהיא רובצת זה טוב או לא טוב? צריכה לקבל את עצמה רובצת? אם זה נכון לרבוץ, שתקבל את עצמה רובצת. אם זה לא נכון לרבוץ, שתקבל שכרגע היא רובצת, וזה לא בסדר, והיא צריכה להתקדם. למה? כי אנחנו לא מדברים רק מהמצב. ועוד כותבים שם, אם המציאות תראה לה שהיא צריכה לזוז, אז היא תזוז. אנחנו לא מחכים שהמציאות תראה לנו. דרך תורה אומרת שהתכלית שלי מזיזה אותי. ואם אני רובץ, וכותב שם על האישה, אם האישה רובצת, אז שתרבוץ, זה בסדר גם לרבוץ, לא? זה לא בסדר להיות גנב ולא עצל ולא לא בסדר. אבל אם אני צריך לישון כדי לקום ללמוד תורה, אז אני יושן. למה? כי זה מחבר אותי לתכלית שלי. אז שלא יתבלבלו מכל מיני ציורים כאלה שאנשים כותבים וזה נשמע נחמד ויפה וליפה נפש, אבל זה שקר וכזב, זה אסור לחשוב ככה. אנחנו תמיד צריכים לחשוב מצד התכלית. לא הכל מותר, לא הכל אפשרי, אנחנו לא פועלים רק לפי החשק ולפי מה שנראה יפה. יש תכלית, צריכים לשאוף לתכלית, זה מה שמנחה אותנו.